לפני כ-20 דקות התקבל שדר ביחידת הבקרה הצפונית של חיל הים ממפקד דולפין, סגן אלוף פינקוס. מוזר. מה? מוזר מאוד. מה קרה? לפני כ10 דקות הפעלתי את תוכנית תקיפה פף. פף? פף. פף. מה זאת תוכנית תקיפה? פף. חימוש אלקטרוני של הטילים הגרעיניים בצוללת, התקדמות ישירה אל עבר החופים הדרומיים של איראן מה אתה חושב שקרה? נו, משהו רציני מאוד. אני חשבתי על זה הרבה. הגעתי להחלטה. מה אתם מנסים לומר לי פה? שאין לנו דרך לעצור את זה? מה זה? אתה הולך לגרור את כולנו למלחמת עולם שלישית. גם את רומא לא בנו ביום אחד. הם יחטפו את המכה, פצצת אטום. לא נעים, אבל שימו לב, אנחנו לא מתנצלים. אם אנחנו באמת נכנסים למלחמה אטומית, ומה הרעיון המטומטם שנהיה עם קסדה? אסור שדבר כזה יתממש. אסור, לצורך העניין, גם האיראנים הם בני אדם. אש וגופרית עבדיר עליו ועל אגפיו. אחד הקצינים שלך החליט על דעת עצמו לתקוף אותנו בנשק גרעיני, וכל מה שיש לך להגיד לי בעניין זה סליחה? לא, מה פתאום? אי אפשר לעצור את התקיפה. פשוט אי אפשר. על 4 פצצות אטום אף פעם לא יסלחו לנו. אבל אם נמחק את כל המזרח התיכון, אולי אפילו יודו לנו.